משה שטיינמץ, תודה רבה. אנחנו נשארים עם הפרשייה הזו, ומצטרף אלינו שניר מזליק, יזם בתעשיית שוק ההימורים. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. אז אנחנו מבינים ששוק ההימורים הדיגיטלי מאפשר למשתמשים להמר על כל דבר אפשרי, החל ממועד יציאה למבצע צבאי ועד בחירת מועמד לתפקיד פוליטי. אך מאחורי כל זה גם מסתתרת קרקע פוריה לעבירות פליליות, כדורגל. ההימורים האלה יכולים לשנות את תוצאות המשחק גם במערכות במדינות. נכון מאוד. בעצם פולימרקט זאת מערכת מבוזרת שנותנת ליוזרים אנונימיים אפשרות להשקיע או לסחור או לתפוס פוזיציה לכאן או לכאן מול יוזרים אחרים. זאת אומרת, אין פה אימור נגד הבית, היחס נקבע לפי היוזרים, לפי כמות המשקיעים, היוזרים שתלקחו פוזיציות, ועל פי זה גם זוכים. עד כמה להימורים האלה יש השפעה אמיתית על האירועים הביטחוניים? אני לא איש ביטחון, אבל אני יכול להגיד ששתי החברות הבולטות כרגע שמובילות את התעשייה הזאת שנקראת Prediction Market, מגלגלות למעלה מ-15 מיליארד דולר רק בינואר 2026. אז אתה יכול לעשות את הקלקולציה לבד. אני מאמין שאיראן, ישראל, נמצאים מספיק בחדשות כדי לקחת ששחקנים כאלו או אחרים יתפסו פוזיציות עליהם. הפולימרקט דורש ממערכת הביטחון פוליגרף? פולימרקט בגדול זאת מערכת שכל אזרח באשר הוא יכול להיכנס ברגע שהוא מחזיק איזשהו חשבון או ארנק דיגיטלי, כמובן שהמערכת היא אנונימית, ואז היא מאפשרת לכל שחקן באשר הוא לקחת פוזיציה, לקחת הימור, בדיוק כמו כל בורסה. חשוב לציין שפולימרקט של עצמה היא מערכת שהיא כבר ולידית, זאת אומרת היא מוכרת על ידי הממשל, כרגע לא מאושרת לסחור ברוב המדינות בארצות הברית, אבל עכשיו בעודנו מדברים נכתבת הרגולציה, ורק בשביל לסבר את האוזן, אחד המחזיקים של הניו יורק סטוק אקסצ'יינג' השקיע 2 מיליארד דולר בפולימרקט שנה שעברה. אנחנו מדברים על מערכות שהולכות וגדלות במהלך השנים האחרונות. איך אפשר למנוע במערכות האלה את העבירות הפליליות? אני חושב שאין שום אפשרות באמת לדעת מי האנשים שעומדים מאחורי זה. כמובן, כשמדובר בגופים ביטחוניים ואינטרסים ממשלתיים, אז נכנסים גופים גדולים כדי לחקור מי באמת עומד מאחורי היוזרים, אבל כשמדובר משחקי ספורט כאלו ואחרים, היכולת שלך להגיע ליוזר שעומד מאחורי המקלדת היא כמעט אפסית. שניר מזליק, תודה רבה שדיברת איתנו.